שמים אותי בת חמש. איך חמש אימא? לא הגיוני. אני לא מבינה. באו לקחו אותך, את משחקת, הרימו אותך לחתונה. נכון. מה אמרת? מה חשבת לעצמך? אני לא יודעת כלום. מה לקחו? מה זה משחק ילדים? ילדה קטנה. לא שואלים, לא כלום. זה כמו חלום. אני אשתגע, מה שסבלתי. זה בושה בחרפה. הרב הראשי, הוא עמד ואמר לדוד שלי, אני זוכרת, תגיד לי, בבקשה, אתה לא חושב, הבחורה הזו, האישה הזו, איזה חיים יהיה לה עם הזקין הזה, ככה, בכל גדול. מה אתה רוצה שהיא תעשה? תגיד ברוך השם, אם היא לא תברח לו. אמרתי לו, ברוך השם, איך אומרים, הר שם והר שטן, אנחנו לא יברח. לא חשבתי להביא ילדים יפים כמוכם, ולא חשבתי ללידת. בגלל מה שהוא עשה לך? כן. תרוחה. לפעמים אני בוכה במיטה, לפעמים אני מדברת עם מישהו ובוכה. בשבילו, לא. למה הוא היה ככה? לב שלי כמו אבן עכשיו, אבן, אבן, אבן. היה מההתחלה או עד עכשיו? עכשיו. לא נפתח. לא. תראי, בן אדם, איך אומרים, יש לו פסע בחיים, לא יתרפא.